רוקאיה, בוקר טוב. אני כל כך בוקר מתרגשת טוב. על השיחה הזו שלנו. אנחנו גם מכירות מכך שאת הופעת על הבמה של TEDx Women בתל אביב, והאושר שלי והנפעמות שלי ממך זה שאת בחורה שהייתה בשיתוק בגוף מיפו, שהגיעה תוך פרק זמן מאוד קצר להיות אלופת עולם. אז אנחנו כאן כדי לשמוע את הסיפור המופלא שלך, ואני רוצה להתחיל בכך, למה בחרת את השם רוקי בכותרת של הסיפור שלך? וואי וואי גיא, קודם כל התגעגעתי אלייך, אני חולה עלייך. אה, למה בחרתי את השם רוקי? לפי הנרמולוגיה, אם מחפשים בגוגל אפילו, השם רוקי מסביר הרבה תכונות על רוקאיה. חלק מהתכונות זה רגישות, פגיעות, מנהיגות, כושר ניהול, נחישות, יוזמה, כי דברים של שאפתנות, ביטחון עצמי, שזה רכשתי עם עצמן גם, וחדשנות, אני אוהבת אתגרים. והשם הזה מדבר אליי מאוד חזק, הלבישו לי אותו כשהייתי גם נערה. הייתי כזאת סוג של טומבוי, רוקי, חזקה, נחושה, תמיד אני, כאילו יש לי מטרה, אני חייבת לעשות אותה, שומרת על עצמי, סוג של ילדה שעברה בריונות, ומשם נהייתי כוחנית, שומרת על עצמה. זה גם מזכיר מאוד את הסרט רוקי. תסתכלי על השחקן. אה, להבדיל מהמציאות, שהוא במציאות כל הזמן כשחקן כסילבסטר, כאילו הם כל הזמן רצו להכשיל אותו, לא רצו שיהיה שחקן, לא רצה לעשות, לא רצו לקבל את ההפקות שלו, את הסרטים שלו, כלום, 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 והוא היה נחוש, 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 עד שיום אחד איזה מפיק במאי אמר לו, אני מוכן לקחת את כל מה שכתבת, את כל התסריט, אבל בתנאי שיהיה שחקן אחר. הוא כל כך התעקש על זה, שלא, אם כבר עושים את הסרט, אני הולך לככב. במציאות הוא כיכב בגדול, תעזבי שבסרט הוא הפסיד, בתור כאילו שחקן שבסרט, אבל עדיין הוא הנציח את החיים. ואני כרוקאיה רוקי, הייתי משותקת לשעבר, קיבלתי חבלה מאוד קשה, וכל כך השם הזה באמת באיזשהו שלב בחיים ייצג אותי, שמשיתוק הגעתי לאליפות עולם. הצלחתי בנחישות, בכוח רצון, בעקשנות, לצאת לשיקום שלקח יחסית תקופה מאוד ארוכה, ואמרתי, אני הולכת להגשים חלום. החלום שלי היה להיות מרימת משקולות מקצועית, וכך הגעתי לתחרות ראשונה שלי, לא בארץ, בחו"ל, כי המאמן אמר שאני כן מוכנה לזה אחרי שיקום מאוד ארוך שלי, והכי בתמים זכיתי באמת באליפות עולם. זה היה אה, אופוריה כל כך מרגשת, כאילו, אני כל הזמן מדברת על הפעם הראשונה, זה מרגש. אז זה השם רוקי, רוקי מיפו לאליפות עולם. הוא מאוד מייצג אותי, זה מאוד אני, אה, למרות שרק המעגל הקרוב, הכי קרוב שלי אומר לי רוקי, וצריך לרכוש את האמון שלי, ובאמת את האהבה שלי, כדי שיגידו לי רוקי. אני לא מסכימה שיקראו לי, אלא רק רוקאיה, ורק מעגל קרוב אליי, ואנשים שבאמת אוהבת, ואני לא בן אדם שמתחבר מהר לאנשים, אז נזקפת להם הזכות לקרוא לי רוקי, באמת נזקפת להם הזכות. ואני שמחה להיות פה היום, להמשיך את התהליך שהתחלנו בטד, להמשיך אותו היום בפודקאסט. לגמרי, לגמרי. אני זוכרת שבתד אה, כשביקשנו להביא תמונות מתקופות חיים, אז היה לך את התמונות של הניצחון של אליפות עולם, וזה מדהים. את אמרת שלא היו לך תמונות מהתקופה שהשתתקת. נכון, לא אהבתי את עצמי, כי לא שלא אהבתי את עצמי כרוקאיה, לא אהבתי את החולשה שהייתי בה. לא הייתי מסוגלת להסתכל על עצמי כמה אני חלשה, וכמה אני בתחתית, והייתי מאוד בדיכאון, שלא הסכמתי אפילו להיות שיהיה לי תמונה אחת, אפילו אחת, של התקופה שהייתי. אני זוכרת שאחותי פעם אחת צילמה אותי בתוך הטלפון, שאז היה התחילו הטלפון שאפשר לצלם בטלפונים, אני זוכרת שמחקתי אותו, כי לא יכולתי להסתכל על זה. כל פעם שהסתכלתי על התמונה, הייתה לי אותה שנה. כל פעם שהסתכלתי על התמונה הייתי בוכה, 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 כאילו למה? ואני רואה את עצמי בכיסא גלגלים, לא צריכה לראות את התמונה. אבל שמתי אותה כזה כל הזמן מול העיניים, כאילו, וזה, כן.
אבל הייתה כאילו עבר נקודה, זמן ואין לי דרך לתאר את זה אפילו. הייתה נקודה שבה את עשית את הקפיצה הזו, וסליחה שהכלבה שלי, שעשית את השינוי הזה שאני נכון, חוזרת להיות, אליפות עולם התחילה מההחלטה לקום מהכיסא, מהכיסא נכון, גלגלים. נכון. ההחלטה הזאת הייתה, התפנית הגיעה מזה שאני פגשתי פרופסור שאמר לי שהוא לא יכול לנתח אותי. אחוזי ההצלחה שלי מהניתוח הם אפסיים, ופה כאילו אמרתי, אם אין אני לי מילי, כאילו אמרתי, או שאני כאילו מתאבדת על החיים, או שאני מתאבדת. כאילו, או זה או זה. ופה הייתה התפנית אני רוקיה הולכת לעזור לרוקיה. וואו, איזה יופי. ו, והתהליך הזה של לקחת את ה... האם כשהחלטת אני יוצאת עכשיו להילחם על עצמי, אם אין אני לי מי לי, האם את שיערת שאת תגיעי לחזור לספורט, לחזור להיות לתחרויות? לא, המטרה הייתה להשתקם בעיקר. לרגע לא חשבתי על, זה לא לחזור לתחרויות, לא עשיתי לפני, זה היה החלום שלי. לא חשבתי על חלום, לא חשבתי על כלום, על בחזרה. חשבתי בעיקר להוציא את הקתטר שאני חיה איתו ביום יום. ומפה כאילו אמרתי, די, אני חייבת. עם השיקום, אחרי אני חושבת שהייתי בתהליך שנה של שיקום, אמרתי, אולי אני אוכל באמת, אולי יום אחד אני אחזור להרים משקולות, אולי אני אגשים את החלום, שבאמת רציתי להגשים אותו עוד מקודם, וזה היה טאבו כאילו. ובאמת המטרה שהייתה רק להוציא את הקתטר ולהצליח ולקום והכל, אחרי שנה הייתה המטרה שאני רוצה להרים משקולת. אני רוצה להגיע למצב כמו שהייתי פעם. לא היה באופק אפילו לחשוב על תחרות, לא חשבתי על זה אפילו, אבל העיקר לחזור למשקולת. רציתי מאוד לחזור להרים אותה, כמו פעם. ועם השיקום, אחרי שכאילו באמת השתקמתי, ובאמת הגעתי למצב שאני מרימה 20 קילו מוט, ספוט, כאילו בואי, וזה היה אתגר. חצי טווח תנועה, העיקר להרים, העיקר זה. לאט לאט פה ושם הגעתי לאיזה איבנט, ששם הכרתי את המאמן שלי. ופה נהיה הדרייב של כאילו, וואי, אולי באמת אני אנסה את זה, כאילו, אולי אני אתאמן אצלו, ואני אעשה משהו בקטן, חשבתי בענק, כאילו, משהו בארץ, משהו ככה. ואחרי שנה של אימונית, הוא החליט שאני מוכנה לתחרות באליפות עולם, אז כאילו, איפה אני... אני אומרת לו, מה קשורה לאנשים מתחרים, הסטרואידים, כאילו כולם מקצוענים, אני כזאת קטנה, כאילו לא, אמרת מוכנה, את באמת מוכנה, את לא יודעת עד כמה את מוכנה, והוא צדק, ממש צדק. נסענו לחו"ל, תחרות ראשונה שלי בחיים, האדרנלין היה בשמיים, הכי תמימה שיש בעולם, אני לא מבינה איזה קטגוריה, מה אני צריכה להירשם, הוא הכל עושה, אין לי מושג. מתחרים כאילו מתמרנים, יודעים איפה להיכנס, עם איזה מתחרים, בודקים מתחרים, עושים דיאלוג עם מתחרים, אני לא, כלום. ואז כאילו התחרתי, עשיתי, אני לא יודעת מקומות. הלכנו בערב לאכול, אשתו גם התקשרת אליי, אמרתי, תשמעי, עכשיו מתחילים הסרמוני של לחלק את המדליות והתעודות, וזה, בואי, יאללה, אנחנו צריכים לעודד כולם, אנחנו קבוצה של 15 כאילו אנשים מהמדינה. הגיע, ואז המאמן שלי אומר לי, תסתכל, אני לבושה בכלל כאילו בסוג של תמלה של הבית כזאת, מיוחדת. וכפכפים, לא חשבתי לרגע שאני הולכת לנצח, אפילו לא מבינה כלום. ואז הוא אומר לי, תחזיקי, היה לי דגל של האיגוד. אמר לי, תחזיקי, כי ולרה הולך לעלות עכשיו, אז קוראים לוולרה, באמת, אליפות עולם, אומרים לו, זה, ואני מתרגשת בשביל ולרה, ואני עושה לו, עם הדגל. ואז המאמן שלי מחזיק אותי, מעמיד אותי, ואני צוחקת, כאילו, חשבתי שהוא רוצה להגיד לי, תתאפסי, כי אני מתלהבת לקולגה שלי, אז פתאום אומרים, וכאילו, אלופת העולם הבאה, כאילו, בקטגוריית ככה וככה, רוקאיה אלמוגרבי, ואני כאילו הייתי בשוק. את אומרת ואני עם צמרמורת.
כן. הייתי בשוק, ואני מסתכלת על המאמן שאומר לי, רספקט, תעלי, ואני אומרת לו, מה, אני, אומר לי, כן, ואז אני עולה, ואני לא יודעת איך להתנהג, מה לעשות, ואני בכלל עם כפכפים, אני כאילו, מי מקבל ככה מדליה? לא על הרגע, הייתי לובשת משהו, מתאפרת, כאילו, לא, להישאר עם הבגד של התחרות לפחות. זה היה כל כך מרגש, כל כך מרגש. אני זוכרת שירדתי מהבמה, מרוב האופוריה, אמרתי, אני חוזרת שנה הבאה ואני רוצה להביא גביע. אני מתחרה עוד פעם ואני רוצה להביא גביע. ובאמת, אחרי שנה, והתראיינתי פה כמה פעמים, וכל הזמן כאילו הייתי עם המדליה, ולא הייתי מרוצה, אני רוצה את הגביע. אז אומרים, תשמעי, אלופת עולם, לבד, באמת עצמך, הלכת, כאילו, ואת עובדת, זה לא קל, כאילו, את גם עובדת ביום-יום, את גם כאילו צריכה להיות מתאמנת מאוד אינטנסיבי. ובאמת, ב-2019 השתתפתי בעוד אליפות עולם בהונגריה, זכיתי בארבע מדליות, שלוש מקום ראשון, אחד מקום שני, שלוש גביעים, ושני שיאי עולם עשיתי בקטגוריה שלי. וואו, וואו, אז כל זה הכבוד. היה כאילו, באמת הגשמתי את החלום, וכאילו, אני זוכרת שישבתי עם המאמן שלי ביום התשיעי שהיינו בתחרות, ואני אומרת לו, אם היית בא אליי ב-2014, היית אומר לי שאני אהיה פה ב-2019, הייתי אומרת לך, מה יש לך, איפה אני, איפה זה, אני במיטה לא יכולה לזוז, מי חשב? ובאמת, אם רוצים, זה לא אגדה, גליה, באמת שלא. כל עניין של כוח רצון. את יודעת, אני חושבת כשאת מספרת, זה מרגש מאוד מאוד כל התהליך, את מספרת ואני אומרת, איפה היה העוגן שנתן את הקפיצה? איפה היה העוגן שנתן לך את הקפיצה? אני ממש, לא, את אומרת, מגיל צעיר קראו לך רוקי, כן, ואת הרגשת שכשמסתכלים על נומרולוגיה, רוקי זה רוקיה, המידות שלך, האופן שאת רואה את עצמך, עוצמה, מנהיגות, אישה מאוד חזקה. ו, ואחר כך יש לך חלום להיות מרימת משקולות, אבל את לא מממשת אותו, בגלל שהמשפחה, אני זוכרת קצת, את לא סיפרת זה כאן, אבל לא כן, כן. תמכו, מה זה זה אישה? טאבו, זה קצת טאבו. קצת טאבו, טאבו, ברור. אישה מרימה משקולות, גם בקהילה הערבית, זה טאבו, גם חד בקהילה משמעית. המזרחית יגידו על זה, נכון. שאת לא תצליח להיכנס להיריון והכל, זה נכון, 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 נכון. פשוט קיים. ו, ודווקא מתוך המשבר הגדול, את לא שמת מיד אני רוצה להיות אלופה. אני קודם כל אלופה בלצאת מהמיטה, להוציא את נכון, הכתר. אני אלופה, כלומר, את כאילו בנית את האליפות בתוכך. נכון, גליה. ואת בנית ככה את האליפות בתוכך, ואז המאמן הזה שפגש, הוא עזר לך כעוגן לשים את האליפות עולם כאופציה בכלל, ללכת לתחרות בחוץ. נכון. וזה לא סתם שגם התחרות הראשונה שזכית באליפות עולם זה היה במימון עצמי. עוד גם לפני, השנייה, גם השנייה אגב. וואלה. גם השנייה, גם השנייה. כלומר, גם אם אחרים לא מאמינים ופותחים את הכיסים כדי לעזור לך להיות שם, את בכוחות עצמך. כן. באה לבמה והגביע הזה והאליפות עולם הזו והמדליה, הגביע, אליפות עולם וגם רקורד שברת ואמרת שיא עולם, כאילו צריך, השארתי שני שיאי עולם בקטגוריה שלי, כן. וואו, זה שלך. אני חושבת לעצמי, בעיקר, לא לסביבה, שאני כן מסוגלת. מה הגוף הזה מסוגל אחרי כל מה שהוא עבר? הכל. ומה הנשמה הזו שנמצאת בתוך הגוף הזה, מנגנון ההפעלה הזה, מה הוא נכון. מסוגל לראות, מה את כן. מסוגלת לחוות ולהשיל מעלייך את כל המחסומים הפיזיים, הרגשיים, ולהשיג את המטרה הזו. וזה לא קל, לא היה קל בכלל. זה הרבה אתגרים, הרבה. אני יכולה להגיד לך גם שכל מה שעברתי, זה נתן לי שינוי פאזה גם בחיים. ואנחנו עדיין עוברים, עם כל התקופה הקשה הזאת של השנה הזאת, שהיא מטורפת, כאילו.
ואני אומרת תמיד, יש דברים שכנראה קורים בדיעבד. עכשיו תעזבי שהיה מכה ולאליפות עולם, שבדיעבד יכול להיות שאם לא הייתי עוברת, לא הייתי מתנהלת כמו שאני מתנהלת גם בחיים היום. אז כאילו נכון שהייתי בדיכאון, והסתכלתי על עצמי בצורה כאילו איזה ביזיון, והכל, וממש היה קשה, אבל היום שאני מסתכלת בדיעבד, אני זוכרת את עצמי כרוקיה, אני עדיין אותה רוקיה, אבל יש משהו שבאמת השתנה בחיים שלי, שהפסקתי מזמן לדפוק חשבון, מזמן בזמן באמת, וגם פעם הייתי אומרת לך, תני לי לחיות מחר, לא מעניין אותי היום. ומאז המכה שקיבלתי בחיים, אז היום אני אומרת לך, היום, למרות שיש אנשים לא מסכימים עם זה, אני עדיין דואגת למחר, אבל זה נהיה פחות באחוזים. תתני לי את היום, כי מחר לא יודע מה יהיה. כרגע. אז הכל השתנה, גם זה גרם לי להיות יותר נחושה למרות שהייתי, כי כל דבר שהיה לי פשוט בתקופה הזאת היה בדאון, ואז כאילו הוא יצא בפצצות בעצמה יותר גבוהה. ובאמת השמיים הם לא הגבול, אנשים פשוט כנראה הם צריכים טריגר, או מישהו, או משהו, או איזשהו משהו בדרך כדי שיבינו לא לבזבז את הזמן. אם אנחנו אוהבים משהו, או כל דבר בחיים, לא משנה רק אוהבים, או רוצים לעשות, או רוצים באיזשהו שלב, אפילו אם אנחנו בייאוש עכשיו, לראות תמיד, למרות שזה נשמע אופטימי אולי לאנשים מדי, אני אופטימית, כמה שאני יודעת דברים פסימיים, כאילו לפעמים מדברים איתי על דברים, אני מאוד פסימית דברים, אבל אני מאוד מציאותית, זה לא שאני פסימית. אז לפעמים יש את האור הקטן הזה, הוא קיים, הוא קיים. אנחנו ישנים קמים, נכון? משנה, האור הזה קיים, צריך להיות אופטימיים. לא משנה מה. איך את מעבירה? את עדיין עוסקת בספורט, נכון? אני עוד עוסקת, אני עוד עברתי עוד הכשרות, אני ממשיכה עוד ללמוד, אני מעצימה את עצמי המון בתחום הזה. אני כרגע הולכת לעשות אירוע של חודש השוויון, יש לי ילד מיוחד, אז אני עושה אירוע כחודש השוויון. באו אמרו לי, את רוצה להוביל את זה? אז אמרתי להם, ברור, אבל בדרך שלי. אל תגידו לי הפנינג, שמפנינג, פעילויות. אני רוצה לעשות OTD. משהו שבא קצת מעולם הספורט, אבל משהו שהוא ביכולות של אנשים בעלי צרכים מיוחדים, מוגבלות, מה שתקראו לזה, המיוחדים אני קוראת להם, שיהיו מסוגלים לעשות, וגם לאתגר אותם אם לא. אז עכשיו ב-20 לחודש אנחנו הולכים לעשות פעילות אצלי במרכז של 4 שעות כמעט, של OTD לאוכלוסייה המיוחדת. אז זה איזה, עוד משהו שאני עושה. כן, כלומר, את מחברת גם את האוכלוסייה המיוחדת, אפילו באירוע כזה שנתנו לך לארגן לספורט. הספורט הוא נכון. עבורך תפיסה שהיא מעבר לעיסוק. זה דרך חיים. זה אחד את נכנסת לחדר כושר, אין לך כוח, לא בא לך להתאמן, מה באתי עכשיו, את עומדת בפתח, לא יודעת אם להיכנס, לא להיכנס, ככה זה גם בכל אתגר בחיים. בסוף את נכנסת, את לא אוהבת, כן אוהבת, את תתאמני, לא בא לך אירובי, זה, את תעשי, כאילו גם אם זה 10 דקות. אז ספורט, באמת זה החיים, סתכלי על ספורט, סתכלי על חיים, אותם אתגרים, אותו קושי, אותו עליות up and down, אותו מצב, הכל אותו דבר, אחד על אחד. אני רואה את זה ככה, אני לא יודעת אם אנשים יכולים לראות את זה ככה, אני רואה ספורט, רואה חיים, רואה חיים, רואה ספורט, אין הבדל. אני לא מפרידה את העולמות האלה בכלל, בכלל לא. אני כל כך מסכימה איתך. אני גם אנשים שעושים אפילו ג'ודו ומדברים על היכולת לראות אצל האחר את התנועה במבט עוד לפני שהוא עשה תנועה, אפילו להרגיש אותו, והלוואי ואנחנו יכולנו גם בחיים להיות בכזו התבוננות להרגיש מה אנשים חווים, עושים, רוצים לעשות עוד לפני שהם עושים. כן. אפשר אם היינו open minded, אפשר. פשוט אנשים לא open minded, הם סטריאוטייפים מהר, הם כותבים מהר, לא מבינים במה בן אדם עובר. את לא צריכה להיות פסיכולוגית, את לא צריכה להיות הכי אמפתית, גם אנחנו אנושיים, אין לנו מצב רוח לפעמים, אבל אפשר.
זה כמו לקרוא אם הבן אדם הזה מספיק טוב לך או לא. יש נורות, אנשים לא שמים לב אליהם פשוט. אפילו עכשיו שבן אדם מגיע, עכשיו אני מקבלת חדר כושר. אני חושבת שכולם נחמדים, אבל את לא יודעת מה עובר עליהם. אני צריכה לחייך, למרות שגם עובר עליי. אז הוא לא יודע לנתק כפתור, אני צריכה לנתק כפתור. הוא צריך לנתק, אני לא יודעת לנתק. זה בדיוק כמו שאמרת בז'ודו, הוא קורא את המהלך הבא. אנשים יכולים, אם היו רוצים, לא חייב כל הזמן. אז כן, זה דרך חיים. צריך לאמץ את זה פשוט. עד כמה יש לנו סיבולת ובאמת סבלנות. לאמץ, להתאמן, כי כשאת אומרת, זה דרך חיים, להתאמן בזה גם, על מנת שיהיה אפשר לעשות את ההשלכה הזו גם לחיים האחרים. תגידי, משהו בעובדה שכמו שציינו, הרי בהתחלה לא אפשרו לך, המשפחה לא תמכה בזה שתהיי בכלל בהרמת אה, משקולות. אני לא שיתפתי גם את המשפחה, כי אני יודעת מראש שזה משהו שמעניין אותם, או שמשהו ידבר אליהם, אבל כשהחלטתי לעשות את זה, זה היה כבר כשהייתי נשואה עכשיו, ואחרי כאילו מה שעברתי, אז אני שואלת, בעלי לא אוהב שאני אומרת את את הראשון, זה. עוד רצית בתור נערה, הראשון בהתחלה, כן, זה אימא שלי. מבחינתה, אני הייתי מגיל מאוד צעיר, כאילו רקדנית, ובלט, ומחול, וכל מיני. זה נקטע בגלל שזה לא היה לה צנוע מדי, כאילו, אבל התחלף בזה שאני נכנסתי לכושר. כי אני ילדה היפראקטיבית, אני לא יכולה... היום אני מבינה שאני, אחרי שאני עושה לילדים שלי אבחונים, אני מודעת לזה שאני היפראקטיבית, אבל פעם לא היה לזה מונח, וילד פעיל יותר מדי, אז אני הייתי ילדה מופרעת, למרות שהייתי מנהלת בבית ספר, כי אף אחד לא הבין אותי. הייתי צריכה תעסוקה. ואז אבא שלי, זוכרת שהוא הכניס אותי להתאמן בחדר כושר, בגלל שהייתי מספיק גבוהה, אז לא ידעו שאני בת 12. היה מותר רק בגיל 14. אז נכנסתי להתאמן בחדר כושר בגיל 12, ושם נחשפתי לכל עולם הספורט, של פיתוח גוף, של הרמת משקולות, של כל מיני, וכל הזמן אמרתי, מעניין, אני אוכל להרים 20 קילו, מעניין אם אני ארים 30 קילו, ואני באמת נוער היום. זה מה שמעניין אותם, המשקלים. אבל להבדיל ממני ומהם, אני זרקו אותי, אף אחד לא כיוון אותי. פעם זה היה ככה, חדר כושר תיכנס להתאמן, כאילו, מי מעניין אותו? היום את מדריכה אותם, את מסבירה להם, עדיין הם רוצים את המשקלים, למרות שאת מסבירה להם שהמשקלים, הכל בסיס וטכניקה, וזה מגיע עם הזמן. אז ככה נחשפתי לעולם הכושר. והיום, שאם אני היום מאמנת נוער, זה בא מזה שאני זוכרת את עצמי שהלכתי לאיבוד בחדר כושר, לא היה מי שיכוון אותי, לא היה מי שיסביר לי, נפצעתי המון, אם היה מי שיכוון אותי נכון, הייתי חושבת שהייתי עושה את זה בדרך יותר טובה. אז היום אני מאמנת נוער, אני עושה ונותנת את מה שהייתי רוצה שיעשו וייתנו לי בגיל שלהם, וזה מאוד ממלא אותי, מאוד. את מצליחה לזהות או לסמן כאלה שכדאי שילכו לערוץ מקצועי? שמזהה ומה? איזה? מסמנת, כאילו מעודדת אותם ללכת לערוץ מקצועי כמו שאת הלכת. יש לי ילד התחיל איתי מגיל 12 באימון נוער מודרך בחדר כושר, הוא כל כך היה פוטנציאלי. אני אימנתי אותו מהזמן הפנוי שלי, גם כשהוא סיים את ההדרכה, כשהוא בגיל 14, הוא כבר לא הייתי בקבוצה. המשכנו, אני חושבת, עד עוד שנתיים, אבל עד עוד שנה, משהו כזה אפילו, פחות משנתיים, לא אדייק יותר, אבל הוא לא מוכן להתחלות. הוא לא אוהב תחרויות, הוא לא מוכן להתחרות. אני מדברת איתך על ילד שכמעט שוקל בקושי 50-40 קילו, והוא היה מרים דדליפט 40 קילו. ילד בן 14, וואו. פוטנציאלי בצורה נדירה. הוא היחיד מבין מי אימנתי אותו פאורליפטינג, את האמת, כי הוא היה כל כך נחוש, כל כך רציני, מגיע בזמן, ואף פעם לא פספס אף שיעור. וכל התקופה שאני מאמנת נוער, אני כבר מאמנת אותם איזה 8 שנים, 9 שנים, אני יכולה להגיד לך שעדיין לא מצאתי מישהו פוטנציאלי. הם up and down. כאילו, כן, לא, היה אנשים שלקחתי למאמן שלי, עשו תחרות אחת בארץ, עזבו, כאילו, זה צריך נחישות, זה מקצוע תובעני מאוד, מאוד, התחום הזה מאוד תובעני, במיוחד שהוא לא מניב כסף, כאילו, את עושה את זה כי את אוהבת,
זה לא וייטליפטינג שאת יכולה להיות מתחרה אולימפית ולעשות מזה כסף ושיהיה לך כאילו עכשיו ספונסרים. זה את לעצמך, אתה מאמן לעצמך, מממנת את עצמך. זה אומר שאם את לא באמת בילד אין ואוהבת את זה, את לא יכולה לעשות ולא להצליח בתחום הזה. את יודעת, את כל פעם מספרת ואני מבינה, הרי את אמרת שאת היום עובדת עם נוער, לתת להם מה שלך לא היה. וזה עוד יותר מדגיש את המקום שאת נמצאת בו כנגד כל הסיכויים, פשוט כנגד נכון, כל הסיכויים. נכון, האם, נכון. האם את נותנת תמיכה מיוחדת לנשים? האם אני נותנת מה? תמיכה, אה, נותנת, אני תמיד מספרת את הסיפור שלי, אינדיבידואלי תמיד לנשים, שהן מגיעות למשל לחדר כושר. אני לא אוהבת לדבר על עצמי המון, בסדר? עכשיו אנחנו בפודקאסט, אנחנו מדברות, אבל ביום יום אני לא מדברת על עצמי, אני הרבה נותנת דוגמאות כגוף ג'. ואני אומרת, אני מכירה מישהי שהייתה ככה וככה, ואת לא מבינה, והיא עשתה, וזה וזה, כי למרות, אני באמת יש לי ביטחון עצמי, אבל אני מרגישה שזה שחצנות. שאני אגיד לה אני ואני ואני ואני, אני לא מסוגלת, זה שחצני מדי. אז באמת אני מכירה מישהי, ולא מתוך ביישנות שלא בא לי לדבר על עצמי. אנשים מדברים במקומי, אני לא, באמת, איפה שאני הולכת מדברים במקומי, זאתי אלופת עולם, אני לא מדברת. אבל כשאני רוצה באמת לתת דוגמה, אני לא אומרת לה אני, כאילו, בוא, כי לפעמים את נפצעת, בסדר? אני אפצע. ואת כאילו, לא, אבל את לא מבינה, זה פצע שלי, לא, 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 את לא מבינה, פצע, את מבינה את זה, כאילו, תמיד את מרגישה שזה גרנדיוזי יותר. מי אני בכלל שאני אגיד לך שזה לא? אז אני תמיד עדיף לתת דוגמה על צד ג', אז אמרת לה, הייתה מישהי ועשתה וזה, אם היא יכלה, גם את יכולה, אם היא מסוגלת, גם את מסוגלת, תמיד, וזה, כן, אני נותנת במה, וזה מעודד אותן. זה מעודד אותן במיוחד לנשים מבוגרות להגיע, להתאמן, לעשות. והן אוהבות שאני סביבם גם, כאילו, כל הזמן מבקשות, איפה לוקאיה, איפה לוקאיה, כאילו, אפילו אם אני לא מאמנת אותם, אני נותנת תמיד את הפידבק יותר לעובדים אצלי, לאמן, כאילו, את התמריץ. אבל אני באה לשיחת חולים, תמיד, כאילו, הם במסילה, הם באיזה מכשיר, אז כן, אני המון נותנת במה לנשים, מאוד, לא קצת. אני זוכרת שכשעלית לבמה בטדקס, שמבחינתי זה היה סיפור של אלופת עולם, אבל להגיע להיות מרצה בטדקס זה אליפות עולם בפני עצמה, זה במה בינלאומית, והתגובה של קודם כל עלית עם שמלה סופר אלגנטית, אני דרך אגב רוצה את התמונה שלך עם כפכפים מקבלת אליפות עולם, זה קראתי, אבל באת עם שמלה, עם עקבים, היית האישה שכל כך נשית, גם היום את נשית זה המסר הסמוי. לגמרי, לגמרי, זה המסר חד משמעית הסמוי, להראות שאני פאוורליפטרית ואני עדיין אישה. לא כמו שכולם חושבים על פאוורליפטרים. את לא בתחפושת, זו את. לא, בדיוק, ממש לא. הדבר הזה של ללכת מסלול שכזה שפורץ כל גבולות, שפורץ גבולות של תפיסה חברתית שבה את גדלת, יפו שזה לא, אין שם אנשים שופעי כסף שיוכלו לתת לא, את התמיכה המתאימה, לא. נכנסת לחדר כושר מגיל צעיר רק כדי להרגיע את הילדה ההיפראקטיבית, אבל פתאום יש בך תשוקה ותיאבון דווקא דרך הספורט, נכון. ולקחת את זה דרך אימונים, לצאת מהמשבר הפיזי של התאונה, ולהגיע אני לא הייתי חושבת כשאני מתאמנת לצאת מכיסא גלגלים, ללכת להרים משקולות, אבל להגיע גם להרמת משקולות, ולהגיע מאמן שמאמין בך, ולהגיע לתחרות בינלאומית, לעמוד על הבמה בהפתעה גמורה עם כפכפים, ולהיות אלופת עולם. וואו, רוקאיה. רוקי, גם אני. זהו, אני עכשיו קוראת לך רוקי.
גם אני בהלם, לרגע לא הייתי שוקלת. אז טוב, הזמן שלנו נגמר, ואנחנו, נכון, אני מכירה אותך הרבה שנים, ואני נכון. מתרגשת ברמות על בכלל, זו זכות בשבילי לראיין אותך ולשמוע את הסיפור. שלי גם להיות מרואיינת אצלך, גליה, אה, ואני תמיד מתרגשת, באמת שלא. אה, והמסר האחרון שאני רוצה להגיד, תמיד אומרים השמיים הם לא הגבול, לא הגבול, מה זה שמיים? כאילו, אני חושבת שכל העולם זה לא הגבול. אז אם רוצים משהו, אין זו אגדה באמת, כאילו, תצאו, תעשו את זה, תגשימו חלום, בקטן אפילו, לאט לאט, הכל אפשרי, באמת הכל אפשרי. הללויה. חיים שלי. תודה רבה. בבקשה.